רותם, אני חייבת להגיד לך, מה שלא מרגישה אותו מכל המסע הזה. בואי אני אקח אותך לבית חולים. בנות, לא איתן, אנחנו נעזור לכם. יש כאן את הגורו הגדול. הוא יטפל בכם בעזרת רפואה סינית עתיקה. בואו, אנחנו ניקח אתכם לשם. סיניקה! וגם מבטים בסין, זה כל כך מרניק, מיליארד סינים לא טועים, שגדוד אתגר בודדים, עם נינג'ות ולוחמים, אנחנו מנצחים את כל הגדודים המתחרים, אנחנו לא נשארים, אותם לא רוצים, בשדות עובדים, באים משולשים, כולם אוכלנו קטנים, ועם מקלות אוכלים, כמה חומי לא אתגר, אותה עברנו כבר, האותיות מוזרות, כל כך